pellegrinaggio è un tornare là dove tutto è iniziato. Dopo il tempo Alia la regel khozeret la makom shebo hakol etkhil. La'achar tkufat ha-corona, ani ma'amin sheyesh ratzon gadol latzet laderech, lipagesh, aval gam lichapes, lichapes et ha-mashmaut ha-amuka shel ha-chayim. Az ha-derech hi siman chayim. Ze me'id al tchushat ha-chipus hazu, ha-chipus achar Elohim. Quindi il cammino è indice di vita, indica questo senso di ricerca, la ricerca di Dio. עלייה לרגל לארץ הקודש, פירושה גילוי מחדש של משמעות החיים, חזרה למקורות האמונה, גילוי מחדש של האמונה בישוע המשיח שקם מן המתים ושממנו מתחיל משהו חדש. זה מה שחוו כמעט 130 מאמינים מבין שלוש הדיוקסיות של מטרופולין פיזארו, אורבינו ופאנו שבאיטליה. מצב הרוח השתנה מעצב לשמחה, מאי היכרות לאחווה ולידידות. להיות כאן במרכז הרוחניות שלנו הוא משהו באמת מדהים. אנחנו שמחים להיות כאן. התחתנו לפני 3 שנים בתקופת הקורונה. המשאלה שלנו לירח הדבש הייתה להגיע לארץ הקודש. עבורנו, אחרי 3 שנים, זהו ירח הדבש שלנו. סיסמתה של עלייה לרגל זו, ותהיו עדיי בירושלים עד קצה הארץ. יציאה מירושלים פירושה חזרה הביתה עדים ומחודשים פנימית. L'esperienza del rinnovamento, il rinnovamento delle promesse matrimoniali a Cana, sono arrivati in un momento... זו חוויה של חידוש נדרי נישואין, חידוש הבטחות הטבילה, ולאחר מכן חידוש חיינו באמצעות פיוס. E di seguito il rinnovo della nostra vita attraverso la riconciliazione. È stata una preghiera itinerante, un ripensare anche alla nostra vita. זו הייתה תפילה נודדת, חשיבה מחודשת על חיינו. כיצד אמונה אינה אמונה אם היא לא מוזרקת לחייך? דברי הבשורה נכנסו לחיינו כבני זוג, רופאים, הורים, סבים וסבתות. הדרך שהפכה אז לתפילה הייתה חזקה. זהו מסע נפלא של הנשמה. È stato forte il percorso che poi è diventato preghiera e quindi è stato un grande viaggio dell'anima. העלייה לרגל לנצרת, לבית לחם בירושלים, היא גם במסגרת המסע הסינודלי של הכנסייה האוניברסלית, במטרה לבקר במקומות הקדושים, אך גם לפגוש את כנסיית האם בירושלים. I nostri pellegrini probabilmente mi danno un riflesso di tutto questo. In che senso? Vedo l'emozione. עולי הרגל שלנו נותנים לי השתקפות. באיזה מובן? אני רואה את ההתרגשות בלהגיע לכאן. אני רואה דמעות, אני רואה אנשים. אז בהשתקפות אני מבין את אלה שנמצאים כאן, חיים כאן. חייבת להיות להם באמת מצד אחד את האהבה הזו, ההתקשרות למקום, לאמונה, אבל מצד שני גם את תחושת השליחות הזו, העדות. תשמור על הכל חי, כפי שאומרת הבשורה, מזרע קטן נולד עץ גדול. Penso e spero che, come dice il Vangelo, dal piccolo seme nasca un grande albero. Tornando a casa, ognuno dei pellegrini, ma anche insieme come chiesa, potranno... כשאנחנו חוזרים הביתה כל אחד מהצליינים, אבל גם יחד ככנסייה, אנחנו יכולים להוות עדות של אנשים שבאמת פגשו את האדון ישוע דרך מסע פיזי. בגיאוגרפיה, במקומות, באבנים, בכנסיות, בעדות, בקודש, אבל גם דרך מסע רוחני פנימי. luoghi nelle pietre, nelle chiese, nelle testimonianze dei luoghi santi, ma anche un cammino spirituale, un cammino interiore.